שלום ילדות וילדים. עוד מעט אקריא לכם סיפור מקסים שאני בטוח שתאהבו. מה שיפה בספרים זה שהם עוזרים לנו לחשוב על מה שקורה בהם. וככה אנחנו יכולים להיכנס לעולם של דמיון, עולם של צורות וצבעים, חיות וחיוכים. אז גם אם ההורים נראים קצת מודאגים, וגם אם נשמעת אזעקה וצריך ללכת למרחב המוגן, תמיד תזכרו שזה רק לזמן קצר, רק כמה דקות, ועוד מעט נחזור לעולם הדמיון. המקום שאנחנו הכי אוהבים. הנבט הקטן, מאת נטלי בלהסן. שלושה זרעים קטנים, עטופים בקליפה חומה, ישנו בתוך גומה, עמוק באדמה. התעורר הזרע הראשון, כי נמאס לו כבר לישון, פרץ מחוץ לאדמה, וברח את החמה. התעורר הזרע השני, עליז וחייכני, בקע מחוץ לאדמה, וברך את החמה. בתוך האדמה, הרכה, החמימה, נשאר לבדו רק זרע קטן, ישן וישן וישן וישן. וחלם חלומות ירוקים, חלומות ארוכים ארוכים. שני הנבטים החליפו מבטים, התפלאו ושאלו, נרדמנו פה יחד, בעומק הגן, אתה ואני ועוד זרע קטן. אנחנו יצאנו החוצה בזמן, מתי השלישי יהיה כבר מוכן? חלף לו יום, חלפו יומיים, הזרע הקטן ישן בינתיים, וישן, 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 וצחקק מתוך שינה, <laughs> צחקוק בישן. מעל האדמה, לאורה של החמה, שני נבטים, זקופים ויפים, הרסו עלים, מתחו גבעול, ולא חדלו זה את זה לשאול. צמחנו, גדלנו, גבנו בזמן, מתי השלישי יעלה כבר לכאן? חלף שבוע, חלפו שבועיים, הזרע הקטן ישן בינתיים, ישן וישן וישן וישן, וישן. ושיהק מתוך שינה, שיהוק עקשן. חיכו וחיכו לו למעלה, בגן, שני גבעולים גבוהים עם ניצן. והנה יום אחד, ישנוני ונרעד, התעורר בגן, הזרע הקטן. רשת קליפתו החומה, בצבץ מחוץ לאדמה, וברך את החמה. מוזר להתעורר, האור קצת מסנוור, אך כמה יפה כאן בגן, אמר הנבט הקטן, לשני הפרחים שגדלו, אך הם לא התפעלו. טוב שנזכרת לצאת, נמנמן, תכף ראשנו נצבע בלבן. כמה זמן לוקח ללכוח? שאלו והפיתו עליו מגבוה. אהבתי לחלום חלומות ירוקים, מתוקים, עמוקים, מצחיקים, ארוכים. אחד היה יפה במיוחד, התרצו עליו לשמוע? ישיבו השניים, הגזמת ליצן, עכשיו הזמן לגבוה. חלף שבוע, חלפו שבועיים, הנבט הקטן גבה בינתיים, אך לא צימח פרח, אפילו לא ניצן, אולי רק קצה עלה קטנטן. החליפו הפרחים חיוכים, מקניטים, מגחכים. החמה והגשם לא מחכים למי שחולם חלומות ארוכים. הזדקף הנבט ברוח, הזמין פרפר לנוח. אך בלי ניצן פורח, מה יציע לאורח? אמר הנבט לפרפר, שחיפש קצת צוף לגמוע. חלמתי חלום יפה במיוחד, התרצה עליו לשמוע? בשמחה, הוא השיב, ונשאר להקשיב. איך התחיל החלום, איך המשיך, ונגמר? זה חלום נהדר! התרגש הפרפר, והנבט הודה לו מאוד, ואמר, אינני עצלן, ואינני מסכן, אולי אני עשב שוטה. ह, הייתי מציע גם צוף, אבל אין. אז, אז מה בכל זאת תשתה? לפתע, נפלו טיפות משמיים. צחק הפרפר, ולגם מעט מים. חלומות יפים, מתוקים מצוף, לחש ונשק לנבט ברפרוף, ואף לחפש מחסה מן הטפטוף. חלפה שנה, חלפו שנתיים, הנבט הקטן גדל בינתיים. בכל יום חלם חלומות מתוקים, מצחיקים, עמוקים, ארוכים-ארוכים, ואחד, יפה במיוחד, חלום ירוק עד. והפרחים מסביב כבר לא מקניטים ולא מחליפים ביניהם מבטים, ומזמן מזמן חדלו להתלוצץ, כי הנבט הקטן נהיה לעץ. זה הסיפור. יהיה בסדר, יהיה בסדר. אוהבים אתכם.